סנטה. מתנה, סנטה קלאוס, אחי. מה הדבר הכי סנוטה שעשיתי בשנת 2021? במעלית מספר. חבר'ה, סנטה הופך להיות סנטה. דואט סובה קלאוס. מה אתה אומר על סנטה קלאוס? משוגע, זה סנטה קלאוס משוגע. הנה, אנחנו גם שמים לקריסטינה כובע, ככה שיהיה לה כובע. אני נראה כמו קיפוד עם הכובע. תראו. יאללה, זה קריסטינה היום הקאמרמן. Hello everyone! Siapa? איך אתה הולך להחגוג את נובדות? וואלה, אני הולך להביא הרבה נערות שעובדות במקצוע עתיק ביותר. ואני הולך למרוח להן על המקום האחורי שלהן פודרה ולעשות ככה. אתה בלוק סנטה קלאוס? אני סנטה בן. לא נראה לי שאתה סנטה קלאוס. אני סנטה קלאוס, סנטה קלאוס. מה איתך תוליק? מה אתה הולך לעשות? אני דד מרוז, אני לא יודע אם סנטה קלאוס. מה קורה אחי? הכל בסדר. מה, היית בחור טוב היום? אה? השנה היית בחור טוב? כן? לא מבין. בחור טוב היית השנה? השנה היום טוב. אתה היית בחור טוב? גוד בוי, גוד בוי. גוד בוי. לא משנה, אחי, יאללה. זה היום. שנה טובה, שנה טובה. מה שמכן? קרינה. קרינה. היי, זה דומה. טוב, תקשיבו, מה שהולך היום, אני התלבשתי כמו סנטה קלאוס, ואני מחלק מתנות. אוהבות מתנות? מאוד. בדוק. אין, כולם אוהבים מתנות. אוקיי, אז מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות, אתן עונות לי על שאלה אחת בכנות. זה לא טוב. זה לא טוב. למה? לא, את לא אוהבת כנות? פחות. אוקיי, אז תנסי לענות כמה שיותר כנה לאמת. אוקיי, ואתן מקבלות ממני מתנה כל אחת. אתן אוהבות מתנות. כן. כל אחת. קיצר, השאלה שלי ככה, מה הדבר הכי סוטה שעשיתם בשנת 2021? אכלתי גלידה. אני לא יודעת. זה הכי, אז כאילו, מה, אכל ככה או משהו כזה? כן. ניסית לפתות מישהו עם זה? כן. אוקיי, ומה אצלך? לא, זה מידע מסווג. איך מסווג? מישהו כאילו... לא. זה לא יצא. בנות, אבל כל מקרה כבר הבטחתי לכן, אז אנחנו נותנים לכן את המתנה. בנות, שיהיה לכן אחלה של שנה חדשה. בדיוק, לגמרי. ורגע, תאכלו רק משהו לצופים ככה, מהלב אבל, מהלב. תעשו... סנואו גונה ותאכלו הרבה גלידה. תאכלו גלידה, if you know what I mean. אני מאובי זאת. אחי! מה? תיקח מתנה, סנטה קלאוס, אחי. סנטה קלאוס, אחי. סגור את הדלת. אוקיי, חברים, השאלון הוא ממש קיצוני, אז האם אתם מוכנים? לא רואים איתך, אחי! מעולה, מה שמכם? הרצל. הרצל ו? בטי, הרצל ובטי, מעולה. אז היום בעצם מתנת כל הצופים, אנחנו הולכים, מחלקים מתנות בתמורה לתשובות כנות של המשתתפים. מה הדבר הכי סוטה שעשיתם לשנת 2021? במעלית מספר. במעלית מספר, וכל הכבוד לכם, זה היה אמיתי לגמרי. אתם, כל אחד זוכה בפרס, אתם לוקחים מתנה. רגע, שנייה אחת, חולצה לילדה. הבחור רוצה חולצה. מתנת סובה. יאללה, שיהיה לכם אחלה של שנה. רגע, תאחל משהו לצופים ככה לשנת 2022. שנת 2022, בריאות, אושר, שנאת חינם, להפסיק הכל, רק אהבה. אמן. רק אהבה.
אהלן, מה שמכם? רן. רן ו? רומי. אוקיי, אז מה שבעצם אני עושה היום, אני מחלק מתנות, כמו שסנטה עושה, בתמורה לשאלות פשוטות אשר נשאלות על ידינו כל יום. האם אתם מוכנים לשאלות? יאללה, נו. יש. מה הדבר הכי סוטה שעשיתם בשנת 2021? אומייגאד. משהו בים. משהו בים? רגע, זה היה כזה, רגע, זה נראה שהיא יודעת יותר פרטים. לא, אני לא יודעת כלום, אין לי מושג על מה. את לא היית שם? לא הייתי שם. עשית את זה לבד? עם מי עשית את זה? האם הם בגדתם בה? לא, חלילה. לא, אז תהיה כשהיא לא הייתה בהכרה. היא ביישנית. אני? לא ביישנית. את לא ביישנית, אז מה הכרה בים? כמה רשומים יש לך? בקטנה, שלוש חברים. לא שלוש חברים, פשוט שצופים בזה. לא יראו את זה, אז תפרי. אין מושג מה אתה מדבר. כן, אין לך מושג. אני לא זורמת. אוקיי. חבר'ה, תודה רבה לכם על הכנות. כל מקרה זה היה בים, אנחנו הגענו לזה. חברים, אני נותן לכם מתנה מהערוץ שלי עליכם. אתם מקבלים חולצות, שוואטשירטים של המותג סובה, של הערוץ המיוחד ביותר. אחד for you. אחד for you. מה אתם אומרים? האם זה נראה טוב? וואו, מדהים. מה את אומרת? אם הוא היה בא מתחיל איתך עם זה, היית זורמת. חבר'ה, חולצה מביאה בנות. תאכלו משהו לצופים ככה לשנת 2022. תגשימו את החלומות שלכם. שנה מדהימה. ותעשו את זה במקומות הכי משוגעים שאתם יכולים. עם מי אנחנו היום? עמרי. וובה. אורין. טוליק. מי אתה? סתם ככה. רחק מפה, אני עם הילדים. טוב, קיצר, חבר'ה, מה שהולך לקרות, אני אומר אחד, אתם יורדים לשכיבת צמיחה אחת. אני אומר שתיים, זה עד שנשאר בעצם הבן אדם האחרון. אתם מבינים מה קורה? הזוכה האחרון מקבל ממני פרס, וכמובן מתנת טוליק המממן שלנו. יאללה, חבר'ה, כולם לרדת לשכיבות צמיחה? קדימה. ואחד. ושתיים. שלוש, פפפפ, אני אומר אתם יורדים, חבר'ה, גם להחזיק זה זמן, גם להחזיק את הפלנק זה זמן, מעולה ארבע. קדימה חמש, מעולה שש, ושבע, שמונה. איזה כיף זה שהם מחכים, אה? אפשר בינתיים סיפור קצר, בזמן שהם מחכים תשימו את הלייק המלכותי שלכם, תירשמו לערוץ, וכמובן תרשמו בתגובות סטריט וורקאוט, למה החבר'ה האלה מטורפים. תשע. קדימה, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, קדימה, 23, 24, יפה מאוד, יש להם 24 כבר, חבר'ה, זה לא קל. מה נראה לכם, אתם בבית יכולים יותר? תנסו את זה יחד איתנו. 25, קדימה, 26, יפה מאוד, 27, יפה, חזק מאוד, 28, 29, יפה מאוד, 30, בום, חבר'ה, מגיע להם את הלייק, לא? 31, אופה, יש לנו אחד פורש, קדימה ממשיכים, 32, קדימה, יש לנו עלייה, כמעט, יש, 33, וכמעט, יש, 34, זהו, חבר'ה, יש לנו פה את הזוכה, טוליק לא נחשב, למה הוא סתם שמן? סתם שמן. קדימה, בוא תעלה, אתה זכית. אתה זכית בפרס שלנו, תן לו את הפרס המלכותי. זה אוזניות? יואו, נו, די, הייתי חייב אוזניות. וואי, תודה. אז הוא זכר באוזניות. מה, תכנון? אתה דפוק, יש לי כבר. קצר, חבר'ה, איך היה התחרות? וואלה, היה סבבה לגמרי. חבר'ה, תגידו מילה אחת, ככה, לצופים בבית, לכבוד 2022. תתאמנו. תתאמנו הרבה. אני לא יודע מה הוא עושה. תתאמנו הרבה, ותשימו לכם מטרות בחיים, זה כל הקאץ'. מסכים איתו לגמרי. תנו סאב ולייק. אמן. מה שמכם? גפן. נטע. וואו, איזו התרגשות, יואו, אני לא מאמין, גפן ונטע, איזה יופי. קיצר בנות, השאלה שלי ככה. אתן עונות לי עליה בהכי כנות ומקבלות ממני מתנה לשנת 2022. יש. מה הדבר הכי סוטה שעשיתן בשנת 2021? נראה לי שיש להן מה להסתיר. עד קודם. לא, עד קודם. איפה מי קודם? יש לה חבר, אז היא קודם.
יש לך חבר, אז מה קרה עם החבר בשנת 2021? אני הולך לרצוח אותי. הוא ירצח אותך? כן. למה? זה כאילו קרה כבר, את יודעת, בעבר. את יודעת, יש הרבה לאן לשאוף בעתיד. עושה הרבה דברים. הרבה דברים, כגון אחד מהם, אחד מהם וזהו. לא, כבר מסתכלים. לאן זה עולה? זה לא, לא, בסרטון לא, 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 לא יודע. כן, מה? תדאג שהוא לא יראה ואז, ואז תדאגי. איך אנחנו נדאג לזה בדיוק? קצר, אנחנו מגיעים לתשובה? לא, לא, אני לא אומרת. אם אני אענה בשביל שתינו, אז... כן, תעני בשביל שתיכן. טוב, אבל אני לא אומרת מי מאיתנו. אוקיי. סקס באלעד. באלעד? כן. איפה זה קרה באלעד? במלון. זה קרה במלון. לא, זה היה בים המלח. זה היה בים המלח. את יכולה. אני התבלבלתי. אוקיי, מעולה. בנות, זה היה מעולה, אתן מקבלות ממני מתנה, אז חכו רק שנייה אחת. אתן מקבלות סוואטשירטים. סוואטשירטים, את יודעת שלא תצטרכי לגנוב לחבר שלך את הסוואטשירט בחורף כשלא יהיה לו קר, אז עכשיו לכל אחד מכן יש סוואטשירט. רגע, מה אתן אומרות על הסוואטשירט? יופי, אז האם חבר שלך היה ניגש אליך ומתחיל איתך עם הסוואטשירט הזה, האם זורמת איתו? בוודאי. קל, חבר'ה, זה סוואטשירט שמביא בנון. הלו! Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year! It's present, present. מתנה, מתנה אחי. כך, רמקול, מתנה. זה מתנה, באמת. כך, חג שמח אחי. חג שמח, חג שמח, הכל טוב, הכל טוב. יאללה, חג שמח. תודה רבה. 5 שקל, 5 שקל. למה 5? מה זה עזור? הוא אומר ל-5 הוא לא זורם. מה זה, אם, תחשוב, מה עדיף, 100 יזרמו ל-5 או 1 יזרום ל-500? תחשוב. Think about it, man. חבר'ה, אני מקווה שנהניתם מכל הסרטון המטורף ביותר שהכנו לכם, אני וטוליק. חברים, אתם מוזמנים ללכת להירשם לערוץ של טוליק, כמובן להירשם לערוץ שלי, לשים את הלייק המלכותי שלכם, לרשום למטה בתגובות. לא יודע, תאכלו לי משהו, תאכלו לי משהו לשנת 2022, ככה משהו מטורף, כמו כל החומרים שאני עוד נותן בשבילכם. חבר'ה, זה היה מאוד קשה לצלם את זה, תפרגנו לי, בבקשה. אוהב אתכם, ניפגש בסרטון הבא, ביי.